אחד, מה יוצא מזה שיש לנו רגשות אשמה? למה אנחנו מחזיקים בזה? זה ברגע שיש רגשות אשמה, את חובה שאת קיימת בתור ישות נפרדת. אז האגו מושקע בזה. כן? הוא השקיע במניה הזאת, הוא לא רוצה לאבד אותה. מה זה ישות נפרדת יכול? אני, גוף פיזי, אישיות. עם שם ואישיות, פרסונליטי. זה נפרד. כי אז אפשר להגיד, האישיות שלי שונה מהאישיות שלה. זה נפרד, נכון? כן. ורק את חובה את האישיות שלה. וככל שמרגישים, ככל שהשליליות יותר חזקה, הנפרדות והאישיות נראית יותר ממשית ואמיתית. כי יש אני. ושלילי זה אומר רגשות ותחושות פיזיות חזקות, ואותו אני מאמין שהוא ישות נפרדת כגוף פיזי, אז זה מוכיח שאני אמיתי, אני גוף, כי אני חווה את החוויות האלה. לכן שאלתי אם אתם מזהים שיש פחות תגובתיות, ואם לא פחות תגובתיות, לפחות כשהיא מתחילה, היא פחות זמן נמשכת. זה אינדיקציה חשובה על הדעת שקורית באמת עבודה. כן? כי ככל שהיא פחות ופחות ופחות, זה לא שאפילו יהיה לכם רעיון שלא אמורה להיות תגובתיות. זה בכלל לא משנה. כל עוד יש תגובתיות, האם אתם בתגובה, או אתם ישר רואים שהיא בכלל לא אמיתית, או לוקח קצת יותר זמן, שאם הייתם בתגובה למשהו יום שלם, או שבוע, או חודש, או שנה, פתאום מהיום הזה זה רק כמה שעות, ואחרי כמה שעות זה פתאום רק כמה דקות, ואחרי זה אתם תזהו רק כמה שניות, ופתאום אתם מזהים שאתם בכלל לא בתגובה לזה. אתם חופשים לא כי אתם אדישים, כי אתם פשוט לא בתגובה. כי אין לזה שום משמעות, כי זה לא נראה לכם יותר אמיתי. זה לא טעום. אני מוצא את עצמי שאני, התגובתיות שלי באמת היא הרבה יותר נמוכה, אבל אני מפחד שאני בעצם מוביל את עצמי לאיזשהו מקום מאוד נוח. וזה לא טוב, להיות נוח, להרגיש נוח. זה, אני חושבת שזה אצל כולם פה, זה משהו שהוא מלווה את כולם. החשש הזה שאם אתה הולך למקום של חוסר תגובתיות, אתה בעצם מאבד עניין, בורח מהמציאות, כל דבר שהוא. בורח מהמציאות או בורח מהחלום? בורח מהחלום, ואנחנו מתרגמים את זה, כאילו ברחת מהמציאות. אני זה החלום שלי, אם אני, לא יודע אם החלום שלי, אבל אני הייתי מוכן לחיות ככה, לחקור את עצמי, להיות עם המשפחה, ולא ללכת לעבוד, ולא לעשות דברים שהיום אני באיזה מישהו ריאקציה של פחד. כן, אז בסדר, אולי יום אחד בדמיון שלא קיים, זה יגיד. כן? זה גם, בעבר הם דיברו, ואולי גם בקבלה, עבודה עמוקה, אז זה ככה, איש משפחה, הילדים גדלים, שהמחויבות נגמרות, אם לא לוקחים מחויבויות חדשות, דמיוניות, אז אתה יכול לעזוב, ובאמת להתכנס באופן מלא פנימה לתוך עצמך. אבל אני עוד לא הגעתי, אני עוד בשלב שאני מחויב כלפי... בסדר, אז בינתיים תעשה עבודה, כי זה לא, זה עבודת חיים, כי זה כל רגע בחיים, והחיים הם רק באותו רגע כשמחשבה מופיעה. אז עכשיו תמשיך כל רגע ורגע לעשות עבודה, ותן לה דברים לגלות את עצמם לפניך. אני עושה את זה, אבל ופה אני מפחד שאני לא יאבד מהיכולות שלי המנטליות, כאילו, של עולם העבודה או של עולם העולם הגשמי, נגיד, שאני מאוד נוח לי בעולם הפנימי לחקור אז
אז אתה בעצם מפחד מהעולם הפנימי עכשיו. חזרת לנקודת ההתחלה. לא מפחד, אני אוהב אותו מאוד, אני מפחד שאני אשאר בו. באיפה הפחד? כי אני צריך לפרנס. זה לא הפנימי? תיארת את העולם הפנימי. אמרת, אני חושש שאני אבד יכולות גשמיים בעולם הגשמי, כל מה שדיבר זה היה העולם הפנימי. תחקור את העולם הפנימי הזה, ואז הכל קורה לבד. אני בהיר? לאן הצבעתי? תיארת עולם פנימי, פחד זה מחשבה דמיונית לעתיד, תיארת את כל החששות בתוכך, זה העבודה היא בעולם הזה. כן? כי יכול מאוד להיות ש... אתם... אין לכם מה לדאוג, אתם לא תאבדו את מה שאתם מדמיינים בשמי. החשש. זה טעות בתפיסה. זה לא קשור אחד לשני. הפחד וההזדהות היא בעולם הפנימי. תעבוד בעולם הפנימי ואז תחווה שאולי מי שאתה והעולם הם אחד. כל עוד יש עולם פנימי ועולם חיצוני, יש דואליות. יש שם קונפליקט בין הפנימי לבין החיצוני. והפנימי מפחד לאבד את החיצוני. כי החיצוני אין לו פחד, כי זה אובייקטים של העולם. אז זה המערכת יחסים בין מופשט לחומר, שהיא רק במופשט. בוא נתמקד על המופשט. החומר הוא חומר. כן, זה מבהיר. אז מה הפחד שלך? שאתה תאבד את העולם ה... את העולם הגשמי, את היכולות. כי כשאני למשל מוצא את עצמי, אני מקים מיזם. בשנה האחרונה אני מקים מיזם, לפני זה הייתי שכיר שנים רבות, ואני כל הזמן כעשה שום מין... קונפליקט עם עצמי, האם אני, יש לי את הכוח לזה או לא, זה הרבה, זה דורש הרבה כוחות נפש, ואני אומר, רגע, זה כבר לא מתאים לי אולי. אז אני נכנס לחקירות כאלה ולמהלך כזה, ובמהלך הזה אני מוצא את עצמי מאוד נוח לי. אז אני לא יודע אם לפרש מאוד נוח לי, כי אני מוותר לעצמי, והולך כאילו... תגיד לי אתה. אני מרגיש שאני מוותר לעצמי. נו, אז אתה יודע. אתה מוותר לעצמך כי יש לך כל מיני אמונות שעדיין חוסמות אותך לקחת את המהלכים. תחקור אותם, זה ייתן לך עוצמה לקחת את המהלכים כל עוד אתה רוצה את המיזם. כל עוד אתה רוצה את המיזם, או כל עוד אתה מאמין שאתה צריך אותו, כי יש לך מחויבות שזה אולי יתמוך. זה בסדר. במלא שהמיזם יקרה או שהוא לא יקרה, זה לא כל כך תלוי לך. נכון. כמו כל החיים האלה. זה כבר למדתי. אלון, אני רוצה לשתף במשהו שקורה לי אתמול בערב. בעלי טס בלילה לחול, אח שלו מתחתן, והוא נסע לחול, והם החליט, כאילו, הייתה החלטה משותפת שבגלל שזה בארצות הברית וזה המון כסף, אי אפשר לסרוק על המשפחה, גם שאר האחים שלו נסעו לבד. ואיכשהו אתמול בערב, כשהוא עובדן את המזוודה, למרות שזה הוחלט וזה היה מקובל על כולם והכל, פתאום הרבה כעסים עלו, כי... זה לא פייר, אני עכשיו זו הזדמנות בשבילי, אני יושבת בבית, אני יכולה לנסוע, אני לא צריכה לבקש מאף אחד חופש וכל מיני דברים. ואז אמרתי לעצמי, קודם כל, אם אני אמורה לחוס עליו, שאלתי את עצמי אם אני אמורה לחוס עליו, והתשובה שאלתה לי לא, אבל עדיין זה לא השקיט אצלי. ואז התחלתי להגיד, אוקיי, הוא בן אדם עצמאי, הוא ישוב בפני עצמה, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. השאלה בעצם היא, אם...
פתאום אני מסתכלת על זה ואני שואלת את עצמי, אם עשיתי לעצמי סוג של חקירה, או שבעצם נתתי לעצמי תרוצים. דבר ראשון, יש להכיר שאצל כולם יש הרבה כעסים, עד שהם מתחילים לעלות ומתמוססים. לא רק כעס, יש אפילו זעם מאוד עמוק, שנאה, יש את זה. עכשיו, זה רק תירוץ. קליק, זה עורר את זה. עכשיו, את חושבת שזה זה, אז מתחילים לחקור. והסיבה היא, הוא לא... מה גרם לך כעס, את חושבת? קינה? כן. אז בעצם זה שאת אמורה לנסוע. או את רוצה לנסוע. אני רוצה לנסוע, טוב. אוקיי. אז בואי, רוצה לבחון את זה? זה חקירה שהיא קצת יותר קשה. בהתחלה. כי להגיד, אני רוצה לנסוע, כן, אני רוצה לנסוע. זה המציאות, אני רוצה את זה. אוקיי, בסדר. אז נעשה את החקירה.